באמצע היום הצבע האדום תפס אותי פשוט משום מקום. הייתי במקלחת ושרתי לי בנחת, ואז זה בא לי כך פתאום. תמהרו, תיזהרו ותתחבאו בו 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 מיד ביד. זה לא קולות צלולים, כי מאיראן שולחים טילים, אז טוסו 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 לממ"ד. כן, טוסו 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 לממ"ד. באמצע הלילה הצבע האדום תפס אותי באמצע החלום. ישבתי על הבר בחוף בזנזיבר, ואז זה שוב נשמע פתאום. תמהרו, תיזהרו ותתחבאו בו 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 מיד ביד. זה לא קולות צלולים, כי מאיראן שולחים טילים, אז טוסו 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 לממ"ד. כן, טוסו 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 לממ"ד.